כעבור לא מעט זמן, אמא שלי קנתה חומוס ומטבוחה ופינקתי את עצמי ושהגעתי בברכת המזון לסוף יחד עם השירים שאני רגיל לשיר בשבתות וחגים בעיקר וגם מתי שאני מברך ברכת המזון שהם שער הרחמים אותך אותך והבוינים יחד עם מי שהתווסף לי יצא לי קולות יפהפיים שאני אשמח לשתף הבוינים הבוינים הגיע הזמן לגאולתכם אמן עתרים אמינים אמן עתרים אמינים הוא יחרה לכם אם ירצה השם הבוינים הבוינים הגיע הזמן אתם מאמינים ואימן אתם מאמינים הוא יראה לכם אם ירצה השם הבוינים הבוינים הגיע הזמן לגאולתכם ואימן אתם מאמינים ואימן אתם מאמינים יראה לכם אם ירצה השם שמח לשתף ממני יוסי אלף.